נתנו לה את הכבוד, זאת טעימה ראשונה ליצירה של אמיליה בסאנו על במה עברית, ובוודאי יתרגמו אותה גם עם הניסיון להתגבר על המצלול שלה, ובוודאי יכירו אותה עוד. עכשיו שייקספיר לא רק הכיר את אמיליה בסאנו, כי הספר שירים הזה הוא ספר שירים שהצליח מאוד באנגליה, של אותה תקופה, בין המשכילים כמובן, מי שיכול היה להרשות לעצמו לקנות ולקרוא ספרים. שייקספיר הכיר טוב את הספר, הכיר את אמיליה בסאנו, לא רק שהוא הכיר אותה, הוא גם כתב לה שירים. יש מחזור סונטות שנקרא שירים לגברתי השחורה, או שירים לגברתי הכהה, בתוך הסונטות של שייקספיר. וזה חוקרים אומרים, ואני סומך עליהם, ואני גם רוצה להצטרף לנקודת המבט הזאת, חוקרים אומרים שזה מרמז על שערה השחור של אותה יהודייה ספרדיה, אולי על גוון אורה שהיה קצת כהה יותר מאשר של נשות החצר האנגליות הלבנבנות קצת יותר. ושיר אחד שכתב לה שייקספיר, סונט מספר 130, יוגש כאן בתרגומה של פרופסור זיווה שמיר. דן כנר, סונט 130, בבקשה. יש גם שקופית שתעזור לעקוב אחרי המילים. בבקשה. עין אהובתי אינן כשמש, אלמוג אדום מפי הבששר, ואם צחור הכפור שדה הכמש, ושערה חבלי שחור על ראשה. יש שושנים נאמרו שני ושלג, על לא עלי חייה כמדומה. ויש אף ניחוחות טובים מאלה שמקרבה בוקעים עם הבל פה. אוהב צליל קולה, אך שבעתיים ערב ממנו כחל יודעי נגן. את מה, איך תהלך בת השמיים? שלי תציג את כף רגלה החן. אחי מרומים, טובה היא מזהב, לא אפפוה דימויי כזב. עכשיו פרופסור זיווה שמיר גילתה לי כמובן, היא גילתה לחלוטין על קיומה של המשוררת הזו. אני חושב שהיא גילתה לכל קוראי העברית על קיומה של המשוררת הזאת, ולגבי מחקר ספרותי שנעשה עליה היא גילתה גם דברים לא ידועים עליה ועל הקשר שלה לשייקספיר. היא פרסמה לפני 3 שנים בערך ספר ששמו ורד לאמיליה. הספרים של זיווה וגם ורד לאמיליה נמצאים ביציאה, מי שירצה לרכוש. יש שם אגב גם דף טופס, מי שירצה למלות את הפרטים, את המייל שלו, בשביל להצטרף לרשימת הדיבור של בימת מופעי הספרות, יכול גם את זה לעשות, ואז נצרף אותו לרשימת הדיבור למופעים הבאים. עכשיו הספר הזה ששמו ורד לאמיליה, הוא בעצם נתן לי הוא בעצם הדליק אותי לעשות את כל המופע הזה על שייקספיר והיהודים. כי פתאום אני ראיתי את הקשר הזה, כמו שזיווה שמיר, פרופסור זיווה שמיר מסבירה אותו, שבין שייקספיר לבין משוררת ממוצא יהודי, שהיהדות נמצאת בתוך הטקסטים שלה. זיווה שמיר היא מן הבולטים ביותר מחוקרי הספרות העברית, היא ראש המכון לחקר הספרות, וזאת גם הזדמנות בשבילי לברך אותה לבחירתה לאחרונה לחברה באקדמיה ללשון העברית. פרופסור זיווה שמיר, בבקשה. ערב טוב, תודה למאיר עוזיאל ולקהל, ואני חושבת שאחרי שתשמעו את הסיפור המדהים של אמיליה בסאנו, אני לא כל כך אוהבת את התואר מדהים, אבל זה סיפור מדהים. תסכימו איתי שאם לא היו מאכילים אותנו ערב ערב בכל מיני תוכניות ריאליטי ובכל מיני מאכלי פיגולים, אז אולי היה מגיע לנו לראות לפחות פעם בשבוע סדרה ארוכה שבכל פעם פרק על יהודי ששינה את העולם. יש רבים כאלה ולא כולם שמותיהם ידועים.
אז אם כן, כשישבו היהודים בזמן שוויליאם הכובש הגיע לאנגליה והפך אותם ממקום פראי למקום תרבותי, רוב היהודים ישבו אז על גדות הריין, זאת אומרת יהודי אשכנז ישבו על גדות הריין בין צרפת לגרמניה, ורק כמה משוגעים עברו את התעלה והגיעו לאלביון שהייתה אפופה בערפילים. אז אם כן, המשוגעים שהגיעו למקום הנידח הזה, מביניהם יש רבים שעשו באמת מעשים שעמדו במבחן ההיסטוריה. אז למה אני קוראת לאנגליה מקום נידח? משום שצריך לזכור עד שקולומבוס גילה את אמריקה, אז זה היה קצה העולם בעצם, ומכאן השם, אנגלנד, המקום שבקצה, שבקרן זווית של העולם. ושם אל המקום הזה הגיעו, למשל הגיעה צרפתייה שקראה לעצמה בשם מארי דה פרנס, מרים בת צרפת, אולי ברמז למרים המקראית שהייתה בעצם המשוררת הראשונה, והיא הייתה המשוררת הראשונה באנגליה, והיא התקבלה לחצר המלכות, הייתה משוררת חצר, והיום מתרבים החוקרים שטוענים שמארי דה פרנס הושפעה מיהודי אחר שהגיע באותו זמן, גם הוא מנורמנדיה, נורמנדי, אותו מקום שהגיעו ממנו גם וויליאם הכובש וגם מארי דה פרנס, והוא הגיע לעיר האוניברסיטאית אוקספורד, ושם ביחד עם מלומד בשם אלפרד אנגליקוס, הם שניהם ישבו ותרגמו את משלי אזופוס מערבית לאנגלית. והיום טוענים שמארי דה פרנס הושפעה ממנו כשהיא כתבה את המשלים שלה. אז זה די מסעיר בעיניי לגלות שעל ערש הספרות האנגלית הגדולה והמפוארת עמד יהודי די אלמוני, בוודאי אלמוני באנגליה, אבל גם כאן כמה מכירים את שמו, בשם ברכיה הנקדן, שכתב משלים, ואומנם יש סמטה קטנה על שמו, לא רחוק מביתי, אבל כמה מכירים את שמו. אז אם כן, הוא הדין באמיליה בסאנו. אמיליה בסאנו, הידידה היהודייה של שייקספיר, יהודייה למחצה, היא בעצם האישה הראשונה שהוציאה ספר שירים באנגליה. ובשמה, לא בשם בדוי. ולספר קראו הודו לאדוני מלך היהודים. יצא ב-1611 לפני ששייקספיר עלה על במת הספרות. אז מי הייתה אמיליה בסאנו? היא הייתה בת למשפחת אנוסים שהגיעה בדרך לא דרך לאיטליה. אביה שמו היה בטיסטה בסאנו. השם בטיסטה מעיד שהוא הוטבל לנצרות, עבר בפטיזם, כן? והוא התיישב בעיר, קודם בוונציה, ומשם הוא עבר לעיר קטנה בשם בסאנו דל גרפה, לא רחוק מוונציה, שהייתה עיר סובלנית למדי, שם היהודים לא הכריחו אותם לענוד טלאי צהוב, אבל אחר כך גם בעיר הטולרנטית הזאת חלחלה לאט לאט האנטישמיות, והוא נאלץ לעזוב את המקום ולחפש מקום אחר, מה גם שהמלך הנרי השמיני הזמין אותו לעמוד בראש התזמורת, אצלו להיות נגן החצר,
וזה אפשר לו גם להעסיק את 7 אחיו, שהיו גם כן מוזיקאים מכוננים. אותו הנרי השמיני, שלנו ידוע כמי שערף את ראשיהן של נשיו, אז הוא היה גם מוזיקאי מכונן, והיה לו אוסף נדיר של כלי נגינה, והוא הזמין את בטיסטה בסאנו אליו. אמיליה גדלה בשוליים של חצר המלכות, אבל היא קיבלה השכלה מצוינת, והיא למדה את כל גינוני האצילות, והחיים נראו עם אופק ורוד, אבל הוריה נפטרו בטרם עת, זה אחר זה, והיא נאלצה להיענות לחיזוריו של לורד מכובד מחצר המלכות, מבוגר ממנה בשנים רבות, שופט, נשוי, אב לילדים, אבל לא הייתה לה ברירה, לא הייתה לה אפשרות אחרת, משום שבעצם איזה אפשרויות עמדו לעיניה. היא יכלה או להיענות לחיזוריו, או להיזרק לרחוב בלא כלום, בחוסר דבר. אז אם כן, המחזר הזה, שקראו לו הנרי קארי, לבית ווילאובי, הוא היה בן אחותה של אן בולן, אשתו של הנרי השמיני, והוא היה בן דוד מדרגה ראשונה של המלכה אליזבת. והוא גם קיבל מהמלך אפשרות לחלוש על כל התקציבים של התיאטראות. והוא נתן את האפשרות הזאת לאמיליה, אהובתו, נתן לה יד חופשית בבחירת המחזות והמחזאים, וכולם הרוויחו מהעסקה הזאת, כי אמיליה קיבלה עמדת כוח לא מבוטלת, והוא הוריד מעל כתפיו את כל הדאגה, משום שהיה לה חושי טעם וריח מצוינים, והיא הראשונה שגילתה את שייקספיר. זה לא יאמן, היא גילתה אותו אחרי שהוא חיבר שיר אחד בלבד, שיר אפילו לא מחזה. והיא התחילה לתמוך בו, והיא הראשונה שבזכותה הוא הקים תיאטרון, וזה עורר קנאה לא קטנה, כי אחרים ראו את עצמם ניזוקים מן התמיכה הגדולה שהוא קיבל, עד שמחזאי אחד ותיק ממנו, בשם רוברט גרין, התחיל לפרסם בכל אתר ואתר ששייקספיר הוא עורב לקחן, ושבעצם הוא זוכה מן ההפקר, ואולי שייקספיר בזכות זה כתב במחזה אותלו, קרא לה קנאה מפלצת ירוקת העין, אולי רמז לאותו גרין. על כל פנים, דבר כזה קרה גם לביאליק, כשהוא עלה על במת הספרות, כולם התחילו לקנא בו, ואחד שקנא במיוחד, הפסיק להגיד לו שלום. אז ביאליק אמר לו, אתה לא חייב להפנות לי את הגב, אתה יכול אפילו ללחוץ לי את היד. אל תדאג, כישרון כתיבה זה לא מחלה מדבקת. אז היום אמיליה בסאנו מעניינת אותנו מכמה בחינות. קודם כל מהכיוון הפמיניסטי, כי הייתה הראשונה שהוציאה ספר שירים באנגלית, והיא הראשונה שהקימה בית ספר פרטי בכספה, ביוזמתה. אחר כך מן הכיוון השייקספירי, כי היא הדארק ליידי מן הסונטות שלו, ויש עוד טוענים שהיא חיברה חלק מהסונטות. וכל הסיפורים הוונציאנים שהביאה מבית אבא, גם כן עזרו לשייקספיר, והוא שילב אותם בתוך היצירות שלו. היא הכניסה את עצמה לפעמים לתמונה, כי עזרה לו לפעמים בכתיבת המחזות,
וזה היה אז מין טריק כזה בקרב אנשי הרוח, כי גם שייקספיר שהוזמן על ידי המלך ג'יימס לתרגם חלק מהתנ"ך, הוא הכניס את עצמו לתוך התנ"ך. אם קוראים את פרק 64, מה זה 64? זה סמך ד', מזמור סמך ד' בתהילים, אז מגלים שאחרי 64 מילים מופיעה המילה שייק, ו64 מילים מהסוף מופיעה המילה ספיר. ככה הוא רמז לקהל, הייתי פה. יפה. זיווה, אז יש לנו... יש לי עוד דקה, נכון? בסדר. אז אם כן, הוא הכניס את שמה של אמיליה לכמה מחזות, למשל, אחד הגיבורים בסוחר מוונציה שמו בסניו, וכל מיני רפליקות במחזות אחרים, כוללים שמות של בני משפחתה של אמיליה בסנו. והעיקר, וזה המשפט האחרון, העיקר הוא שהיא גילתה את שייקספיר. את שייקספיר הגדול, אתם מכירים גדול ממנו, אני עדיין לא גיליתי. ושייקספיר, שאומרים עליו שהוא לא ראה יהודים, הוא ראה לפחות יהודייה אחת למחצה, את אמיליה בסנו, ולא תאמינו, אבל פרויד הגדול, ביקר פעם באנגליה ועמד בגלריה הלאומית לפורטרטים, National Portrait Gallery בלונדון, עמד מול דיוקנו של שייקספיר, אז הוא אמר, שייקספיר? זה שייקספיר? אין בו תו אחד אנגלוסקסי. הוא נראה לי יהודי בשם ז'אק ספייר, שהגיע מצרפת לאנגליה. אז שייקספיר באמת, המוצא שלו לוט בערפל, אביו עד שהתעשר וקנה לעצמו את השם שייקספיר, התהדר בכל מיני שמות, שייקסהאפט ושייקסלוק, דומה לשיילוק, ואני במקומכם לא הייתי מזלזלת באינטואיציה של פרויד. תודה רבה לכם. תודה, תודה.